חבר הכנסת עיסאווי פריג', איש מרץ, עיסאווי שלום, שוב בוקר טוב לך. בוקר טוב, אהלן. על הכיפק, כמה מנדטים אגב, למרץ יש 5, כמה מנדטים נתנו לערביי ישראל, אתה יודע היום? למה אתה אומר את זה במנדטים? בוא נעשה את זה בקולות. מרץ קיבלה כ-15,000 קולות בחברה הערבית. 15,000 קולות, שזה חצי מנדט בערך. זה חצי מנדט, חצי מנדט. אוקיי, ואתה שומע את הדברים של דוד ביטן, מה אתה אומר? תראה, אני רוצה להתייחס, אני בגישה אחרת. אני מכיר את דוד, מכיר אותו אישית, ואנחנו חברים. אנחנו יושבים בלובי של הכנסת, מדברים רבות כל יום. זה לא דוד ביטן שאני מכיר. ואני שואל את עצמי, האם הוא צבוע או מטומטם? צבוע הוא לא, ומטומטם הוא לא. אז למה לא להיכנס? אז עם מה נשארנו? לא צבוע ולא מטומטם? אז אני שואל את עצמי, למה הוא להיכנס לסוגיות האלו? להתחרות ביניהם, מי יהיה השכפת של ראש הממשלה? ירון מזוז אז בזמנו אמר, עושים לכם טובה, ועכשיו דוד ביטן, ואם אני חוזר לאמירות של השליפות של דוד ביטן בקשר לתקשורת שמאלנית, חייל צריך לתת לו חנינה לפני שהוא יורה, והמון התבטאויות על רצח רבין שהוא רצח לא פוליטי. אז אני שואל את עצמי ואת חברי דוד ביטן, אתה לא גזען, אני מכיר אותך, ואני מהשיחות האישיות שלי אני יודע מה אתה חושב. למה לך להעמיד פנים? למה לך להיות הקורבן? אבל מי אמר לך זו עמדת פנים? למה? יכול זו העמדה האמיתית שלו. העמדה האמיתית שלו זה שערביי ישראל מצביעים למשותפת. אני דוד ביטן לא רוצה בחיזוק הכוח של המפלגות היריבות שלי, ולכן מבחינתי ביום הבחירות איכשהו לגרום למצב שהם לא יגיעו לקלפיות. זה עד כמה וכמה חמור. א', מי שנבחר את ציבור, חבר הכנסת, נבחר בהליך דמוקרטי ונמצא תחת משטר דמוקרטי. מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה שלטון העם. שלטון העם הרי יש בהרבה מדינות מחשבה לחייב את האנשים לצאת לקלבי. זו אמירה אנטי דמוקרטית ולא מתאימה לחבר הכנסת מכהן להגיד אותה. הוא לא התכוון, מחר היום הערבים, מחר החרדים, מחר השמאלנים, אל תבוא, אל תבוא. אז נהפוך את זה לליכודיאדה, שחברי הליכוד באים, קמים ומצביעים. חברים, זה, אם חבר כנסת שנבחר בהליך דמוקרטי אומר משפט כזה, זה מראה על הריקנות שיש בתוכנו בבית הזה. וצר לי מאוד שאנחנו, סוגיית האוכלוסייה הערבית שהיא מזרחי מדינת ישראל, חלק אינטגרלי מהמדינה, לא ילכו לאף מקום, לא הם ולא היהודים ולא אף אחד אחר. תגיד, אגב יחסי הידידות שלך איתו, יצא לך לדבר איתו בשעות האחרונות ולנסות להבין? בוודאי שיצא לי לדבר איתו, הוא מנסה להתחמק ולתת את ההסברים כפי ששמעתי ממך, שהרשימה המשותפת והרשימה המשותפת. זה הסברים דלים וזולים, זכותו של כל אזרח להצביע למי שהוא רוצה. הציבור הערבי החליט שבא להצביע, ב-60% שבאו להצביע, החליט לתת את רוב כולו לרשימה המשותפת. זו החלטתו, זאת בחירתו. וכאזרח, כמו שמתנחל מצביע לבית היהודי, כמו שחרדי מצביע לחרדי, כל אזרח, זכותו להצביע למי שהוא רוצה. אוקיי. ואני לא אקח את ההצבעות האלו כחתירה נגד המדינה ונגד המדינה. כל אחד רואה את האינטרס וטובת המדינה מזווית שונה. חבר הכנסת עיסאווי פריג', אני אעבוד קשה שהציבור הערבי יצביע למרץ כמה שיותר, זו עמדתי. אבל לבוא להגיד אמירות כאלו זה לא מתאים. הערבים כאן ימשיכו להישאר כאן, וחברים, בואו נסתכל על העתיד. אוקיי, חבר הכנסת עיסאווי פריג', איש מרץ, תודה רבה לך על הדברים האלה, ועוד מעט, באותו עניין, תתקוף את דוד ביטן, אשת ליכוד ותיקה.